מצד אחד זה רצון השם, אתה מבין? רק רצון השם. או, אבל מצד שני, אנחנו מתפללים שלא תקום, אתה מבין? אופה, יופי. אתה מבין? מצד אחד אנחנו אומרים שזה רצון השם, מצד שני, או, יפה, הרבה יותר טוב. מה זה הדבר הזה? כביכול כמו... זה נקרא גן. כמו אקו, אבל זה אקו אחר. זה גן, זה גן. זאת המונח המקצועי של זה. אני יודע את זה בפסגות. אז זה למעלה, למעלה... העליון העליון ביותר. הבנתי. יש לי פשוט מיקסר שם של איזה 5,000 שקל שם, אז אני יודע רק את זה אמור לי לתגע זה. ואז הוא מסדר את העניינים. מסדר את העניינים. או, באמת יותר טוב, יפה מאוד. ישר כוח. אה, אני רציתי להביא לך. מה זה? אז מצד אחד אמרנו שזה רצון השם. מצד שני. תגיד לי מתי אתה זה. לא, אנחנו התחלנו. אז אני אומר כזה דבר. מצד אחד, טוב, אני עוד רגע אתחיל את השיעור, אבל לפני שאנחנו מתחילים את השיעור, אז כבר מה שדיברנו, אז אנחנו צריכים לדעת קודם כל שיש רצון השם בעולם. לא משנה מה יהיה. זה רצון השם. אם השם ככה החליט שתהיה ממשלה כזאת, אז זה רצונו. אז למה אנחנו מפגינים ועושים בלגן, והרבנים צועקים? של מה? זה רצון השם, לא? נכון או לא נכון? אם זה רצון השם, אז למה צועקים? מה צועקים? תשמחו. מצווה גדולה לי, תשירו. אלא מה? ברור. זה מה שקורה, גם חורבן בית המקדש זה רצון השם. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד שהוא החריב את בית המקדש. למה? כי אם הוא לא היה מחריב את בית המקדש, אז חס ושלום, זה אנחנו היינו צריכים להיות. אז זהו אנחנו או הבית מקדש. אז הקדוש ברוך הוא העדיף לחלות את חמתו בעצים ואבנים. אבל זה רצון השם או לא רצון השם? אז מה אנחנו בוכים בתשעה באב, רואים את הכותל, קוראים את הבגדים? אלא כי אנחנו צריכים להבין שנכון שזה רצון השם, אבל למה ככה השם רצה? השם רצה בגלל העוונות שלנו, ועל זה אנחנו בוכים. אם הממשלה הזאת תקום, בעזרת השם שלו, אנחנו בוכים לא על הממשלה, אנחנו בוכים על הגילוי שאנחנו לא בסדר. על זה אנחנו בוכים. לכן הרמב״ם כותב שכל צרה שלא תבוא לישראל, כל צרה שלא תקום ולא תבוא לישראל, אנחנו מריעים, זועקים, מטריעים. למה? כי אם לא נעשה את זה, אז אנחנו בבעיה. הרמב״ם כותב שזה ימשיך לחזור על עצמו. כי אנחנו לא מבינים, הרי הקדוש ברוך הוא מנסה לנער אותנו. אז הוא הביא קורונה. למה? רוצה כל אחד שיעשה את החשבון נפש של עצמו. יש כל מיני פרשנויות, למה וכו'. כל אחד יעשה את הפירוש של עצמו ויבין איפה הוא אוחז, וכל אחד יודע בדיוק מה הוא צריך לתקן ואיפה הוא לא בסדר. אז אחרי שעשית את זה, טוב, נו, מה קורה? פתאום בום, עוד פצצה, מירון. אחר כך עוד פצצה, גבעת זאב. לא לומדים. איפה היה שם, עם הרחבל שם? איטליה. שלא נדע. ומכות, ומכות, ומכות. ואתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? הממשלה הזאת, זה גם מכה לא פשוטה. ברוך השם, זה לא נפשות, אבל זה גם מכה לא פשוטה. זה נפשות. זה נפשות. אתם יודעים מה, לפני 8 שנים, משהו כזה, כשהיה את בנט ולפיד אז בזמנו, אני הייתי אברך, ברוך השם, יחסית צעיר, נראה לי, היו לי 2 ילדים. ואני לא הרגשתי כל כך את המכה. לא הרגשתי כל כך את המכה. אבל יש לי חברים אברכים שהיו גברים, ברוך השם, 7 ילדים, 6 ילדים. הם מבחינתם זה היה פיצוץ. אנחנו באור החיים, אני למדתי בישיבת אור החיים אז, בתור אברך, והיינו מקבלים 900 שקל דתות. זה הסכום שהיינו מקבלים. פרסמו אז באוטובוסים, אני הייתי בהלם. פרסמו אז הקמפיין. 6,500 שקל אברך מקבל לעומת חייל שמקבל 400-500 שקל פרסמו.
זה שקר, זה לא נכון. אני הייתי אברך, אז קיבלתי 900 שקל. 900 שקל. עכשיו, אם אתה עושה השוואה, אתה עושה השוואה כמו שצריך. הלוואי ויתנו לחיילים 5,000 שקל כל חייל. הלוואי. מגיע להם. זה עבודה לכל דבר. אבל צריך לעשות השוואה. זאת אומרת, אני אברך, אני נשוי, יש לי בית, יש לי ילדים, ואני מקבל 500, 400 שקל, 900 שקל. זה מדובר פה על חייל רווק. תיקח חייל נשוי, כמה הוא מקבל? 2,000 ומשהו. אז לי, יש לי חבר שהציעו לו, שהוא היה עם ילד אחד, בוא תעשה צבא, 5,000 שקל. למה? זה עזרה בסחירות, זה עזרה בכלכלה. 5,000 שקל. אז אם אתה משווה כבר, תשווה כמו שצריך. עכשיו לבריאות, שיקבלו גם 10,000, הלוואי, למה לא? במקום להוציא שטויות על בחירות כל פעם, ראשונה, שנייה, שלישית, שיתנו לחיילים, שיתנו לאנשים שצריכים. אדרבה, הלוואי. הנה, נתנו עכשיו כמה, 50 מיליארד. אני מקווה שבעזרת השם זה לא יצא לפועל. 52. ועוד 0.5 מיליארד לבזבוזים. כן. לא הבנתי מה זה, מה זאת אומרת? לקניון כאילו? מה זה בזבוזים? מה שהוא רוצה, הוא רוצה עכשיו לתת למשפחה שלו עכשיו שיבינו בית. 0.5 מיליארד לבזבוזים. וואי, אתה יודע מה נשים 0.5 מיליארד? כמה כוללים, כמה ברוך השם ישיבות. 0.5 מיליארד לבזבוזים. בקיצור, אז מה שאני אומר, אנחנו ניכנס בעזרת השם לשיעור, ואז מתוך זה אנחנו קצת נבין כמה תובנות מאוד מאוד חזקות. דבר ראשון, רבנו בחיי כותב שאנחנו, יש לנו בעיה. מה הבעיה שלנו? שאנחנו לא רואים את הטוב. אנחנו לא רואים את הטוב. אנחנו לצערנו רואים רק את הרע. אתם שומעים מה אני אומר? אנחנו מתמקדים ברע, עוזבים את הטוב. זאת אומרת, היה איזה מורה חדירה לתלמיד שלו דף לבן, עם נקודה שחורה. אז הוא שואל אותו, המורה, תגיד לי מה אתה רואה כאן? אז הוא אומר לו, אני רואה נקודה שחורה. אמר לו, תסתכל יותר טוב. מה אתה רואה כאן? אמר לו, נקודה שחורה. תסתכל עוד יותר טוב. מה הוא ראה? נקודה שחורה. אמר לו המורה, תגיד לי, אתה לא רואה את כל הדף הלבן? מכיר את זה? אתה לא רואה את כל הדף הלבן? איפה זה נעלם? אופה, חכם נווה. איזה זכות. באת ישר, אה? כל הכבוד. בקיצור, אז רבנו בחיי, אתה מכיר את רבנו בחיי? בעל חובות הלבבות. הגאון מווילנה מעיד עליו ששניים מכירים את נפש האדם. מי אלה? בורא עולם ורבנו בחיי. אז כדאי להקשיב מה שהוא אומר. אז הוא אומר, רבנו בחיי, למה אנחנו לא מסתכלים על הטוב? כל כך הרבה טוב יש לנו, למה אנחנו לא מסתכלים על הטוב? שאלה חזקה ועוצמתית. אנחנו מתמקדים כל הזמן ברע, ככה הוא שואל. שאלה מאוד חזקה. אז מה התשובה? עוד מעט אנחנו נגיד בעזרת השם למה אנחנו מסתכלים, ואז נראה גם את התשובות מה אפשר לעשות. על כל פנים, לפני שאני חוזר לשאלה הזאת, אם נתבונן, פרשה האחרונה שקראנו, פרשת המרגלים, זה אחת הפדיחות הכי חזקות שהיו בארץ. לפני שהיינו בארץ. איזה פדיחה? מרגלים, חבר'ה כאלה שיש להם עוצמה, נווה הצדיק, יש להם עוצמה. זה אנשים, כל אחד, איך זה נקרא? הסיירת מטכ"ל, זה ה-number one, כמו שאומרים. חבר'ה הכי חזקים שיש, הכי תותחים. יהושע בן נון זכה להכניס את עם ישראל לארץ ישראל. כלב בן יפונה, היו כאלה יותר גדולים מהם. תבינו איזה אנשים גדולים, ואלו הולכים לארץ ישראל, ומדברים על ארץ ישראל לשון הרע. מה לשון הרע? מה הם דיברו? ארץ אוכלת יושביה? מה זאת אומרת? בני הענקים ראינו שמה, אנחנו לא יכולים להם? מה אתה רוצה מאיתנו? אתה שלחת אותנו? אמרת לנו לבדוק את הארץ אם היא טובה או לא? אז היא לא טובה. אמרת להגיד אם היא מבצרים או לא מבצרים? יש מבצרים. אמרת להגיד מה הטיבה של האנשים? אז אמרנו לך הם ענקים, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה מאיתנו? מה הטענה למרגלים? אתם יודעים מה הם אמרו? כי חזק הוא ממנו. אומר רש"י, מה הכוונה? לא נוכל להם. למה? כי חזק הוא ממנו. ממי? רש"י כותב, תקשיב טוב, מבורא עולם. ידעתם את זה? המרגלים טענו שממי הוא יותר חזק? מהעם הזה יותר חזק ממי?
מבורא עולם. אתם קולטים איזה שטויות? איך אפשר לדבר ככה שטויות? איך בן אדם יכול להגיע משיא המעלה לשיא השפלות? איך אפשר להגיע? בן אדם צדיק, יותר מיהושע בן נון, יותר מכלב בן יפונה, מגיע למציאות שהוא אומר, להוריד, שהוא אומר, כי חזק הוא ממנו, יותר מבורא עולם, פלא פלאות. איך אפשר להגיע? תשובה הכי פשוטה שיש בעולם, אנחנו רואים את זה, זה גם אקטואלי. הקנאה, התאווה והכבוד, אלו שלושה דברים שמוציאים את האדם מן העולם. אומרים לנו חכמינו זיכרונם לברכה, תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם עכשיו. לכל אחד ואחד מאיתנו יש קנאה, תאווה וכבוד. לכולנו יש. זה כמו חיידק. אדם מגיע לפרופסור, פרופסור זורובסקי. הוא מגיע אליו, אומר לו, תגיד לי, פרופסור, מה קורה לי? אומר לו, נשמה, יש לך חיידק? מה? חיידק? מה זה אומר? אומר לו, אל תדאג. אל תלחץ, הכל תחת שליטה, החיידק ישן. מה זאת אומרת? ישן הוא רדום. הוא רדום. מתי הוא יקום, דוקטור? בוא נקווה שהוא לא יקום, בוא לא נפתח את הפה. אבל הוא יכול לקום? הוא יכול לקום. מתי? היום, מחר, עוד שנתיים? יכול להיות שהוא, כשהוא יקום, אתה כבר תישן. לא יודע מה יהיה. אנחנו לא יודעים. אמרנו, אז מה לעשות? צריך להערך בהתאם. צריך לשמור קצת על תזונה, קצת ספורט. הוא קצת מסביר לו כמה דברים שיכולים, איך אומרים, לעזור לחיידק לישון בשקט. אומרים לנו חז"ל, כל אחד ואחד מאיתנו יש לו חיידק, שנקרא קנאה, תאווה וכבוד. שבכל רגע הוא יכול פתאום בום להתפרץ. כל רגע. החיידק הזה פתאום יכול להתפרץ. ואז כשהוא מתפרץ, פתאום אתה שומע על גירושים, פתאום אתה שומע על ריבים במשפחה, פתאום אתה שומע אנשים שהיו הכי הכי אוהבים אחד את השני. איך יכול להיות? הייתם חברים מהעממי, הייתם משחקים ביחד סטנגה בשכונה. איך יכול להיות שאתם לא מדברים? לא, הוא דיבר עליי, הוא עשה לי. זה נקרא קנאה, תאווה וכבוד. אם אדם לא עובד על זה, בזמן הנכון, ברגע הנכון, זה יכול פתאום להתפרץ לו, בם, והוא כבר לא יכול לעבוד על זה. אתם יודעים אם היו מציעים להיות ראש ממשלה? מה קורה לי? וואו, וואו, וואו. מוכר את הכל. מי יכול לעמוד בכזה ניסיון? אני ראש ממשלה, אתם לא מתביישים רק היום. קלטתם שאני ראוי? אתה יודע מה זה? זה לא דוגמה כל כך נכונה, כי אני לא שם נמצא, אבל... אבל באמת, מי שמייעד את עצמו להיות ראש ממשלה, ופתאום נותנים לו את ההזדמנות, הוא מוכן למכור את דודה שלו. הוא מוכן למכור כל מה שיש לו. לא דיברתי שמות. אני אומר, אם אדם מקבל כזה ניסיון, מי יכול לעמוד בזה? מי יכול? זה ניסיון מטורף. מי יכול לעמוד בזה? רק אחד שהוא יודע את החולשות שלו. שהוא מבין שאם הוא לא ילמד תורה, אם הוא לא יעבוד, ילמד מוסר, יגיע לשיעורי תורה, וכל הזמן יעבוד על הדברים האלה שנקראים קנאה, תאווה וכבוד, ברגע שהחיידק הזה יתפרץ, בם, נגמר הסיפור. אין לו שליטה. התביעה עלינו זה לא אחרי שעשינו, לא למה עשינו את העבירה. למה לא התמודדנו לפני העבירה? למה פה לא עבדנו? זה התביעה עלינו. לא למה לא עשית, אנשים אומרים, קשה לי לשמור שבת, קשה לי להניח תפילין, קשה לך לשמור שבת? תגיד לי, קשה לך לא להדליק את האור ביום שבת? לא, מה זה לא להדליק את האור? זה שטויות, מה? אבל מה זה שווה? התביעה עלינו לא תהיה על מה שאנחנו לא מסוגלים לעשות. תבוא תפוס בן אדם עכשיו חילוני, תגיד לו, תשמור שבת. הוא לא מסוגל. איך הוא יכול? הטבע שלו ההפך מזה. הוא רגיל לראות משחק של מכבי, הוא רגיל לנסוע לים, לשים את הבוגי על הגג ולנסוע עם החבר'ה. אין לו רגילות כזאת עכשיו לבוא לשמור שבת, פתאום תגיד לו, שב, דבר עם המשפחה קצת, בוא תכיר את אשתך, נעים מאוד. שושי, דודי, חבוד, תכירו, לא מכירים. אין לו את הזמן הזה. אבל תבוא לו, תגיד לו עכשיו שמור שבת, הוא לא מסוגל. באמת הוא לא מסוגל. הוא לא מסוגל אמיתי. אז מה תגיד, הקדוש ברוך הוא יבוא עליו תביעה? מה פתאום? על מה התביעה? למה לא עשית את מה שאתה מסוגל? לא מה שאתה לא מסוגל.
אם תעשה את מה שאתה מסוגל, אתה מסודר. אז עכשיו אתה מסוגל ללכת לשיעור תורה? קצת לעבוד על הקנאה, התאווה והכבוד, אתה מסוגל? פה התביעה, על מה שאתה מסוגל, לא על מה שאתה לא מסוגל כשיגיע הניסיון. אז תגיד, וואי, לא הצלחתי. בטח שלך, למה שתצליח? למה שתצליח? מי יכול? מי יכול? אתם יודעים מה הבעיה שלהם הייתה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שלח לך אנשים, ומה יעשו? ויתורו את ארץ... ויתורו! מה זה יתורו? מלשון מה? תייר. הוא ביקש מהם שמה יהיו? תיירי. ומה הם עשו? וירגלו אותם. מה נהיו? מרגלים. מה ההבדל בין תייר למרגל? אתה צריך לדעת. מה ההבדל בין תייר למרגל? איזה כיף זה לפגוש תייר שאתה בחופה עם מוכר ארתיקים. וואי, אתה קולט אותו עם המצלמה. אה, הנה, 17 שקל ארתיק קרח. אני אומר לך, זה ארתיק מים המלח, זה לאן סתם ארתיק, מה אתה גנוב? 17 שקל? הוא קונה, לא מעניין אותו שום דבר, הוא עם המצלמה, רק מצלם את החוף, מצלם את הגלים, מצלם את הבורים, מצלם את... איך פרק לו עכשיו? 17 שקל כך, לבריאות. הוא עשה את היומית. איזה כיף זה. תייר, הוא לא מעניין אותו כלום, הוא לא דן אותך לכף חובה. בוא נה, לא מתבייש, מנצל אותי את התמימות. מה פתאום, הוא לא שם בכלל. הוא מעניין אותו, תראה, הוא אומר לאשתו, לוק, תראי. איזה בניין, איזה יופי, עזריאלי, תראי את זה ותראי שם. רק הוא מעניין אותו לצלם דברים, לא מעניין אותו, מסתכל רק על הדברים הטובים. לעומת זאת, מרגל מה הוא מחפש? מה הוא מחפש מרגל? מרגל לחפש רק את הפדיחות. איפה יש בורות, איפה אפשר לתקוף, איפה הפדיחות, איפה העירייה לא שמו חשמל, איפה אפשר לבוא בלי לתפסו אותנו. חפש רק את הטעויות. זה הבעיה הזו של המרגלים. הם הגיעו לארץ ישראל, וואי, זה חזק, חבר'ה, תקשיבו, זה חזק. זה יכול לשנות לנו את החיים, הלוואי, ואני אקשיב למה שאני אומר. תקשיבו טוב. הם הגיעו לארץ ישראל, הם ראו מציאות. רק מה הייתה הבעיה שלהם? שהם באו לכתחילה בהרגשה אנחנו מרגלים. הם באו על מנת לרגל את ארץ ישראל, להיות מרגלים. זה מה שהבעיה שלהם הייתה. הם באו על מנת לחפש את הטעויות. הם רואים שהם קוברים אנשים שם. מה אמרו? ארץ אוכלת יושביה. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? כדי שלא יתפסו אותם. זאת אומרת, הפרשנות שלהם התעתה אותם. אם הם היו באים בתור תיירים, היו חושבים, אומרים, בואי, זה נס, השתבח שמולה, תראה מה זה. המזל שלנו שהם קוברים פה בלי סוף, ככה אין להם זמן להתעסק איתנו. בקורונה היה להם זמן לזרוק טילים. אין, מי יש לו זמן להתעסק עם זה בכלל? בקורונה היה שקט מבחינה ביטחונית, לא? לא שמענו על בעיות. היה או לא היה? גם היה בלגן. אולי אני לא יודע. אולי הייתי מורכז יותר מדי בקורונה. אני לא שמעתי על בעיות. למה? כי איפה הוא יושב של מי זמן בזה? עכשיו כל אחד עכשיו עם המסכות, עם העניינים. אף אחד אין לו זמן לזה. אז תגיד, ריבונו שלנו, תודה רבה שבזכות המתים האלו, אנחנו, ברוך השם, יכולים להשתחל, לעשות את העבודה שלנו הצד הטוב ביותר. אבל לא, לא אמרו את זה. למה? כי הם באו על מנת להיות מרגלים. זאת הבעיה. תקשיבו טוב. אתם בעזרת השם תקימו בתים נאמנים בישראל, או שהקמתם, תדעו לכם דבר אחד. אתם נכנסים לתוך בית, אל תהיו מרגלים. אל תהיו מרגלים. תהיו תיירים. תבואו עם מצלמה הביתה אחרי העבודה. תהיו תיירים, לא מרגלים. מה זה מרגל? אחד נכנס הביתה, ריקי, מה קורה? את יודעת בעלך שמגיע הביתה הוא עצבני. חייב שיהיה איזה food to eat, צריך משהו לאכול. אי אפשר לעשות פה צחוק מהעבודה. איפה האוכל? תגידי, הילדים לא התקלחו, את לא מתביישת? איך יכול להיות שהילדים עדיין ערים? איך יכול להיות שהבית לא נקי והכביסה המלוכלכת עדיין מלוכלכת? הוא רואה רק את הדברים הרעים. הוא לא קולט את כל מה שהיא עשתה. הוא לא קולט. הוא רק רואה את הדברים הרעים. זה נקרא מרגל. למה השולחן פה? בכוונה? כדי שאם אני אעבור אני אתקע ברגל? מה, דווקא כאילו? דווקא את עושה את זה? זה מרגל. לצערנו, אנחנו חיים כמו מרגלים. אנחנו כל הזמן מסתכלים איפה הטעויות. וזה בעיה חמורה מאוד.
אנחנו מסתכלים איפה הטעויות ואנחנו לא רואים את הדברים הטובים, וזה מה שפתחנו. רבנו בחיי שואל את השאלה הזאת, למה אנחנו מסתכלים ריבונו של עולם רק על הדברים הרעים? למה לא מסתכלים על הדברים הטובים? כל כך הרבה טוב יש בעולם. מה חסר לך? כל כך הרבה טוב יש. למה אנחנו באופן הטבעי שלנו, זה מה שכואב לי, שבאופן הטבעי אנחנו מסתכלים על הרע? אם זה היה הפוך, בסדר. באופן הטבעי אנחנו מסתכלים על הטוב, ולפעמים קצת עושים פדיחות, אז זה לא נורא. אבל זה הפוך. באופן הטבעי אנחנו מסתכלים על הרע, ולפעמים אנחנו ככה, אם ככה איך אומרים? עבדנו על המידות. עבדנו על המידות, נהיינו ככה בחורים טובים, אז גם פרגנו. אבל זה היסוד. זה היסוד, גם לא רק זה, תדעו לכם. אדם שלא רואה את הטוב, הוא מפסיד. אדם שלא רואה טוב, למה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו? הוא כל היום מהבוקר עד הלילה מתפלל, ריבונו שלנו, אני רוצה זיווג, ריבונו שלנו, אני רוצה לקנות בית, אני רוצה ילדים, אני רוצה פרנסה, אני רוצה לקנות איזה וספה, אולי וולבו, אולי וילה, כל מיני ובים. לא משנה. אדם לא יקבל אם הוא לא יגיד תודה על מה שיש לו. זאת המציאות. זה החוק. אם אדם לא יגיד, אני בתור אבא יכול להגיד לכם, כשאני מגיע בחנות ואני מביא לילד או לילדה איזה צ'ופה, איזה סוכריה קטנה של אליט, טופי, יאללה, קחו, פרגנתי להם, חצי שקל, 20 אגורות, לא יודע כמה זה עולה, פרגנתי להם איזה סוכריה, פתאום, אם הילד או הילדה יגידו לי, אבא, אתה לא מתבייש? תגיד, זה מה שאתה נותן לנו, זה מה שאנחנו שווים? סוכריה טופי? זה מה שאנחנו שווים? מה אני עושה באותו רגע? מתחיל לבכות הילד, בוא נה אבא, אתה לא מתבייש, איזה תמה, איזה גרזן, זה מה שאתה נותן לי סוגרי הטופי, בוא נה אתה בונקר, מתחיל לצרוק, להשתולל, בסופר, מה אני עושה עכשיו מצב כזה? נותן לו איזה חניקה צדדית, אמר לו, תגיד, אתה השתגעת? גם את הסוגרי אתה לא מקבל עכשיו, גם את הסוגרי אני לוקח, נכון או לא? אבל אם הוא יבוא ויגיד לי, אבא, בוא נה, תשמע, בוא נה איזה לארג', בוא נה, אתה מפרגן, אה, הבאת לי סוכריה של טופי, של אליט, אבא, אתה תותח. מה אני עושה עכשיו? וואי, וואי, וואי. ישר מסתכל על המוכר, קורץ לו, סוכריה שלו נגמרת, פנק את הילד. פנק את הילד, אל דבר, פנק את הילד. למה? זה, אני אומר לכם, מציאות. ככה אני מרגיש בתור אבא. כשהילדים מעריכים, אתה מפרגן להם בלי סוף. אבל כשהילדים לא מעריכים, בואנה, גם את זה לא תקבלו. ככה זה בדיוק היחסים בינינו לבין בורא העולם. אתה מבקש בבורא העולם בלי סוף דברים. פעם אמרת, תודה ריבונו שלום, יש לי שיניים? השתבח שמך לעד, איזה כיף יש לי שיניים, אתה יודע מה? שמת לי את השיניים החותכות מקדימה ואת התוכנות מאחורה. בואנה, ריבונו של עולם, אין כמוך בעולם. מה זה? אני מכיר אנשים סידרו שיניים, כמה עולה לסדר רישיון חדש? תאמין? כמה שיניים סך הכל, זה מגיע לעשרות אלפי שקלים. עשרות אלפי שקלים על שיניים. שלום עליכם. רק על שיניים, כמה צריך להגיד תודה להשם יתברך שיש לך שיניים. עשיר ראשי תיבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. ברוך השם, כולנו פה יש לנו את זה. השתבח שמולד. רק על זה צריכים לרקוד ולהגיד תודה. יש לך את הדברים האלה, תגיד תודה רבה. ברוך השם. שריך. נכון או לא? עשיר, ראשי תיבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. משתפח שמך לעד. צריך להגיד תודה. אם תגיד תודה על זה, אז תקבל גם כן את הוולבו שאתה רוצה, תקבל גם את האופנוע, מה שאתה רוצה תקבל. אבל קודם כל תגיד תודה על מה שיש. אדם חיכה לאישה, חיכה, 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 ברוך השם, סוף סוף התחתן, בחירת ליבו. התחתן איתה, שם לה טבעת, הרי את מקודשת לי, אין מבסוט עליה אש. אחרי חודשיים. תגיד, איפה ההתלהבות? איפה הפרגונים? איפה מחמאות? איפה כפרה עלייך עיניים של דובשניה, שקדיה פורחת? איפה הכל? הכל נעלם. תגיד, אתה רציני? אנה, אתה רדפת אחרי, לא שמתי עליך בכלל. פתאום אתה ככה נעלמת לי. נתת לי כזאת הברזה? מה קרה? מה השתנה? אנחנו נוטים להתרגל מהר לטוב. וזה בעיה חמורה מאוד. מצד אחד זה טוב להתרגל לדברים טובים. מצד שני, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו מתרגלים להיזהר שלא לאבד את הרגש.
לא לאבד את הרגש. אישה זה מחמאות, אישה זה פרגונים. אישה כל היום מהבוקר עד הלילה תן לה פרגונים. שלום עליכם. תפרגן לה. תגיד לה, וואי, אשתי בונה. איזה סמלה קנית, וואו. זה מה זה, סמלה כזאת, זה לא פעם, זה רק ליום שבת. זה לא שייך. מה זה, בונה, זה טעם יש לך? אלופת העולם. זורק לה מילים כאלו, אתה מרים אותה. תקשיבי, אשתי, בונה, יש לך פנים מסורדתות. אני אומר לך, אתה לא יודע בכלל מה זה מסורדתות. אתה אומר לה, אבל. יש לה, בונה, תקשיבי, את חבל על הזמן. עכשיו, באמת, אישה קולטת אם אתה מתכוון או לא מתכוון, כן? יש כאלה, תאמין, הוא שמע פה פרגונים, שם פרגונים, זורק לה סתם. היא הלכה עם איזה חצאית, לא יודע מה, היא עובדת בצבע, שמה סתם חצאית, אומר לה, בונה, איזה חצאית, מה זה, אתה מסתלבט, הרציני, כולה קרעים. בקיצור, אדם צריך גם להיות עם טקט, כן? לדעת, באמת, באמת להעריך את אשתו, להעריך את אשתו, ואז מה? הוא יקבל כפל כפליים. כפל כפליים הוא יקבל. להעריך את הטוב, להגיד תודה על הטוב. הקדוש ברוך הוא רואה שאתה אומר לו תודה רבה, אז מה יגיד? אופה, הבן שלי מעריך. אני אספר לכם סיפור חזק מאוד, מדרש, סיפור אמיתי. בגלל שאני אוהב אתכם, אני אספר לכם את הסיפור. נפרגן לכם. על רבי שמעון ברוך הוא שמעתם? מכירים אותו? תנא קדוש, הוא פוסק הלכה. שאם אדם נשוי 10 שנים ואין לו ילדים, הוא יכול לגרש את אשתו, הוא לא צריך לתת לה כתובה. אנחנו מתחת לחופה חתמנו על כתובה. יש כאלה חושבים שזה צחוק, תרשום מיליון. מה מיליון? יש לך מיליון אתה. אין לך כסף לקנות רכב, אתה נוסע עם אופניים חשמליות, אתה אומר מיליון. צריך שיהיה כסף שלא צחוק. צריך להיות באמת משהו שיכול לעמוד בזה, שאם חס ושלום הוא מגרש את אשתו, הוא צריך לשלם את זה. זה כתובה. חכמים תקנו את הכתובה כדי שלא יהיה קל בעיניו להוציאה. שלא כל אחד יבוא, אמר לה, תכיני לי אורז, הכינה לו פסטה, טוב, לא רוצה אותך. אמרו לו, חביב, אתה לא רוצה, תשלם 50,000 שקל. אופה, תגיד, לא, לא, אפשר להתפשר גם על פסטה, זה גם בסדר. חבר'ה, אז רבי שמעון ברוך הוא אומר, אם אדם נשוי 10 שנים ואין לו ילדים, הוא יכול לגרש אשתו, לא צריך לתת לה כתובה. למה? אישה מתחתן איתה, צריך ילדים. בקיצור, היה איזה זוג שהיו אוהבים אחד את השני, חבל על הזמן מהסרטים, אבל 10 שנים עברו, ואין ילדים, אז מה עושים עכשיו? אוהבים אחד את השני, אהבה שאינה תלויה בדבר. מוכנים להיות בלי ילדים גם. אבל אם הרב אמר, הרב אמר, אז מה עושים עכשיו? הלכו לרבי שמעון, הגיעו לרבי שמעון בר יוחאי, אמרו לו, רבנו, מה עושים? אמר להם הרב, כדאי להתגרש. תתגרשו, ובעזרת השם, כל אחד יקים בית נאמן בישראל ויכולים להביא ילדים. אמרו לו, טוב, התחילו לפקוד, אבל אמרו עם הרב, הוא אומר, אנחנו בעיניים עצומות. זה סיפור כואב. בקיצור, יש סוף טוב. אמר להם הרב, אבל אני מבקש ממכם, את הגירושים תעשו, איך תעשו אותו? לא, כזה חפיף. אני עושה את הגירושים כמו הנישואים, בדיוק. מה זאת אומרת? איפה התחתנתם? אז היה חנה דקל. התחתנתם חנה דקל? יאללה, גירושים בחן הדקל. איזה רב מגדש הבאתם? את הרב פלוני? יאללה, תביאו אותו גם כן עכשיו. שיהיה הרב המגרש. היה זמר? יאללה, תביאו גם זמר. כנרים? יאללה, גם שיהיה כנרים, למה לא לבריאות? רגע, לא הבנתי, במה? מוזמנים, מוזמנות? הכל, תביאו את הסבים, את הסבתות, את האחים, את האחיות, את החברים, את החברות השכנים, את השונות, את הדודים, את הדודות, את כולם. אמרו לו, מה זה פדיחה, הזמנות, בוודאי, תעשו הזמנה לכבוד מסיבת גירושנו, אנחנו ממליצים, מזמינים וכו', הכל. הורי המגרש, הורי המתגרש, אמרו, איזה פדיחה לא נעים. אתה יודע, זה גם, הביאו כבר מתנה בפעם הראשונה, עכשיו עוד פעם, פדיחה. אמר, דווקא בעלה אמר לה, למה לא, דווקא נשמע טוב. איך אומרים? לפחות נרוויח עוד משהו. קיצור, עשו באולם. פדיחות, אבל הרב אמר, נתנו הזמנות. עשו גירושים באולם. ההוא מתחת חופת הגירושים, אומר לאשתו, הוא שתה ככה יין טוב, כי היה לו מאוד מאוד קשה, הוא היה עצוב קצת, איך אומרים, לא פשוט, אז הוא אמר לאשתו, תקשיבי טוב, לפני שהם עושים את הפירוד, אמר לה, מה שאת רוצה את יכולה לקחת. היום איך זה עובד?
שאיש ואישה מתגרשים, מה קורה? הוא מביא עורך דין, אם מביא עורך דין. העורכי דין מתחלקים ביניהם, והם נשאר לו זה כמה גבולות וזה כמה בצלים, זה מה שנשאר. העורכי דין הם עשירים בסוף. כלום, הכל מלחמות אש. שלא נדע, לצערנו. פה אומר לה בעלה, המגרש, אשתי הדגולה, מה שאת רוצה, תקחי. את הדבר שאת הכי אוהבת, את יכולה לקחת. שמעתם? וואו. היא אומרת לו גם את הפלזמה, 65. אמר לה גם את הפלזמה, 65 אינץ', גם אותה את יכולה לקחת. טוב, הוא ככה הסתחרר מהיין, פח, נפל שדוד. זאתי, לא פריירית, באה לחבר'ה העובדים של אבא שלה. תקשיבו טוב, קחו אותו, שימו אותו איכשהו בבית של אבא שלי. אין לו שואלים שאלות, לקחו אותו, שמו אותו שם. בבוקר הוא מתעורר, פתאום הוא קולט תמונה של חמיב. יו, מה אני עושה פה? חמי? מה? אשתו נכנסת אליו עם נס קפה, אומרת לו, גוד מורנינג! מה גוד מורנינג? מה אתה עושה? אומר, אסור לנו להיות ביחד, מה אתה עושה פה? אמרה לו, אתה אמרת שאת מה שאני הכי אוהבת, אני יכולה לקחת. השארתי את הבית עם הפלזמה וכל העניינים שם, ולקחתי אותך אליי. כי אותך אני הכי אוהבת. יואו, זה השיא, חבר'ה, זה השיא. אתם קולטים מה זה? יואו, אני לא יודע אם אשתי הייתה לוקחת אותי. יואו, אתם קולטים מה זה? רבי אליהו, אתה קולט מה הולך כאן? איזה אהבה שאינה תלויה בדבר. אולי עשתה לו דווקא. עשתה לו דווקא, אתה אומר, היום אולי זה... אני אפילו לא חשבתי על זה, אבל טוב. חבר'ה, אתם קולטים מה זה? יואו, אני אומר לכם, זה צמרמורות. טוב, מה עושים? בוא נלך לרב, אני יודע, בוא נלך לרב. הלכו לרב. אומרים לרבי שמעון, רבי שמעון, מה עושים? אמר להם, בואו, אני אביא עכשיו שני עדים, נקדש אתכם. שנה הבאה בן בעזרת השם. תזמינו אותי להיות צנדק, אה? לא יפה. אמרו לו, סגור. באמת אחרי שנה, בסימן טוב, מה קורה? איך נהיה לו בן? כולם צועקים, שואלים שאלה. ריבונו של עולם, אם אתה יכול לברך, רבי שמעון, אז למה היה כל הפדיחות האלה? גירושים ועניינים? איתן הצדיק, רבי איתן. אז למה כל הבלגן הזה? אם אתה יכול לברך, אז תברך. ואם אתה לא יכול לברך, אז מה עוזר עכשיו הברכה? שאלה מובנת? לא מובן כלום מה הולך כאן. אתם מקשיבו טוב לתשובה, זה היסוד שלנו. מה התשובה? באמת רבי שמעון בר יוחאי יכל לברך. יכל לברך אותם, שיהיה לכם בן, יכל לברך, אבל זה לא היה תופס. למה? כי רבי שמעון ידע שכאשר אנחנו מתחתנים יש התקררות. אנחנו כבר לא אוהבים את האישה באותו צורה. אהבה קצת דורכת, זה לא אותה התלהבות, כמו שהיינו לפני החתונה. אמר רבי שמעון ברוך הוא, אני צריך לעורר את האהבה הזאת. למה? כי יש לנו כלל. אנחנו יכולים לבקש מהבוקר ועד הלילה, לבקש כל היום, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי, כמו כלבים שומר הזוהר הקדוש, אהבה, אהבה, אהבה. יכולים כל הזמן לבקש. אבל, אם אנחנו לא אומרים תודה על מה שיש לנו, מעריכים את מה שיש לנו, אנחנו לא יעזור לנו שום דבר, לא נקבל. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני אגרום להם להעריך את מה שיש להם, את האישה שיש להם, אם הייתי מברך אתכם, לא היה עוזר שום דבר. למה לא היה עוזר שום דבר? למה לא היה עוזר? כי אתם לא מעריכים, לא הערכתם. רציתי לגרום לכם שתעריכו, תעריכו את האישה שלכם. האישה תעריך את הבעל שלה. עכשיו, אחרי שאתם מעריכים אחד את השני. מתי לא מעריכים? כשחסר לנו. עכשיו אתם חסרים, אתם מעריכים, עכשיו אפשר לתת לכם ילדים גם. לכן רק אחר כך בירך אותם הרב. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת להסתכל על הדברים הטובים שיש לנו. השם מזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה להתחזק בתורה, במצוות, מעשים טובים, נזכה לראות במהרה בימינו, משיח צדקנו, אמן ואמן. חבוד הרב.